לפני שעה קלה חזרתי מביקור חשוב ברוסיה וקיימתי מארחי הנשיא פוטין שיחה מעמיקה בנושאים אסטרטגיים. בהזמנתו גם צפיתי אמש עם רעייתי שרה בחצי הגמר, טוב, בחצי של חצי הגמר של משחקי המונדיאל, יחד עם שני צעירים נפלאים שנלחמים בגבורה אלאית במחלת הסרטן, אלון בן ה-13 ומיקה בת ה-18, וכל כך התרגשנו לראות את ההתרגשות והשמחה שלהם מהמשחק בין קרואטיה לאנגליה. ודווקא על רקע התפאורה הצבעונית הנפלאה באצטדיון הכדורגל המרשים במוסקבה, דווקא אז לא יכולתי להימנע מלחשוב על ז'בוטינסקי. ראשית, בגלל ההיכרות הקרובה שלו עם העם הרוסי והתרבות הרוסית, משם הוא צמח, משם הוא נטל יסודות לתחיית התרבות העברית. ושנית, דווקא בערב הזה, בגלל המאמר המקורי שהביאו לי אריה נאור ויוסי אחימאיר, מאמר שהוא פרסם ב-1920, חוכמת הכדורגל. ז'בוטינסקי ראה בכדורגל דימוי לשדה המאבקים המדיניים. ובמאמר הזה, שקראתי אותו בעניין רב, הוא התייחס לתרבות האנגלית ששגורים בה ביטויים play the game, kick the ball. וז'בוטינסקי הדגיש, הראשון מחוקי המשחק הוא לבעוט בכדור, לבעוט בחוזקה, לבעוט בלי להחטיא. עקרון היסוד הזה מנחה גם אותנו היום, כמעט 100 שנים אחרי שז'בוטינסקי כתב את הדברים. אנו יודעים בבירור מהם היעדים החיוניים להבטחת ביטחוננו ולהבטחת עתידנו. איננו מהססים לבעוט בכדור בעוצמה, בנחישות, לפעמים גם בטקטיקה נכונה, בכדרור, שיביא אותנו אל השער. אנחנו פועלים להדוף אויבים, לכרות בריתות, להגשים אינטרסים חשובים. ישראל משחקת במגרש של הגדולים בלא רגשי נחיתות. מישהו אמר לי, כמו קרואטיה, אבל המגרש שלנו יותר גדול. רק לפני כמה ימים התבשרנו על מחקר חדש שמדרג את מדינת ישראל בעשירייה הראשונה, במקום השמיני, במדד המדינות החזקות בעולם כולו. האוכלוסייה שלנו עדיין קטנה, אבל בזכות כוח הרצון והיצירתיות של אזרחי ישראל, וכמובן, הודות למאמצינו העקביים בזירה הבינלאומית, רכשנו לעצמנו נוכחות ומעמד. חוכמת הכדורגל מלמדת שכדי לנצח צריך גם הגנה חזקה וגם התקפה חזקה. התקפה חזקה אל מול אלה שבאים לכלותנו, והגנה חזקה, הגנת ברזל מולם. הרי זה קיר הברזל, ושני העקרונות הללו הם תמצית תורת הביטחון של ז'בוטינסקי. ואלה בהשקפותיו חייבים כל הזמן גיבוי של אופנסיבה מדינית, פעילות מדינית מתמדת והסברתית גם כן. ולכן בפגישתי עם הנשיא פוטין חזרתי על עמדתנו החד משמעית. נמשיך לפעול נגד ניסיונותיה של איראן וגרורותיה להיאחז צבאית בשטח סוריה. נדרוש מסוריה הקפדה מוחלטת על הסכם הפרדת הכוחות עליו חתמנו ב-1974. נגיב בתקיפות על כל הפרה של הסכם זה, כפי שעשינו אמש, וכמובן נשמור על חופש הפעולה המלא של צה"ל, על זכותנו למנוע פגיעה בריבונותנו ובאזרחינו. מי שחותר לסכן אותנו, צפוי לשלם על כך מחיר כבד. גבירותיי ורבותיי, יש לנו יכולת לעשות את הדברים הללו,
כי הקמנו לנו מדינה יהודית עם צבא משלה, וז'בוטינסקי יותר מכל מנהיג אחר חתר לכך וגם הבין את המשמעות של היותנו עם נטול מדינה ונטול צבא. בתשעה באב, לפני 80 שנה, ז'בוטינסקי התריע בוורשה מפני האסון הנורא שעלול להתרגש על מיליוני יהודים מעליית הנאציזם באירופה. לו היו שומעים בקולו המוני בית ישראל, ייתכן שממדי השואה היו קטנים משמעותית. אני גאה על כך שאבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, השפיע על ז'בוטינסקי ערב מלחמת העולם השנייה להעתיק את מוקד פעילותו המדינית, מבריטניה לארצות הברית. כוחה העולה של אמריקה הביא אותם לפעול שם יחד, לגייס תמיכה בהקמת המדינה היהודית והצבא היהודי. זמן קצר לאחר שהגיעו לשם, ז'בוטינסקי מת. ההלם היה כביר ברחבי העולם, ברחבי העולם היהודי, בשדרות תומכיו, אבל גם אחרי פטירתו החטופה של ז'בוטינסקי, תומכיו לא שקטו ולא נחו. הכאב לא גרם להם לשיתוק, הוא דרבן אותם לפעולה במשנה מרץ, והפעולה הזאת נמשכת מאז ועד היום. ואכן, זו לא שום הפרזה, ולא שום הגזמה, ולא שפה, ולא דברים מן הפה לחוץ, כשאני אומר שרוחו של ז'בוטינסקי מוסיפה לחיות בתוכנו ולכוון את דרכנו. ונוכחנו כך לאחרונה בכמה הזדמנויות. בטקס לציון 100 שנה לגדודים העבריים במושב אביחיל, בלטו לעין הישגי הציונות הלוחמת, שז'בוטינסקי היה ממכונניה הראשיים. הוא הרי הקים את הגדודים העבריים יחד עם יוסף טרומפלדור, וזהו הכוח היהודי הלוחם מזה כמעט 2,000 שנה. קו אחד מוביל מן הגדודים במלחמת העולם הראשונה אל פעילי המחתרות ולוחמי צה"ל וכל זרועות הביטחון. בשבוע שעבר ציינו 71 שנים לפריצה הנועזת לכלא עכו. גם היא ענקה השראה ממעוז רוחו של ז'בוטינסקי. זקיפות הקומה שהוא גילה כאסיר, אסיר ראשון במבצר עכו, נטע כעבור דור כוחות נפש בכלואים ובעולי הגרדום. בציטוט הנפלא שהוקרא כאן מ-1905, כמה ציטוטים נפלאים, ז'בוטינסקי דבק בערך בסיסי אחד, שמירת הייחוד הלאומי שלנו במולדתנו. הוא לא האמין שנוכל לשמר את הייחוד הלאומי שלנו במקום אחר זולת מולדתנו. זה הבסיס לכל השאר. הוא אמר שעלינו לשמר את הייחוד הלאומי שלנו כאן, בארץ. והעיקרון הזה הוא גם מה שמנחה אותנו בהתוויית חוק הלאום, שאני מקווה להעבירו בקרוב בכנסת. בדמוקרטיה הישראלית נמשיך להבטיח את זכויות הפרט והקבוצה. אלה ימשיכו להיות מובטחות. אבל זכויות יש גם לרוב, והרוב מכריע. הרוב המכריע בעם רוצה להבטיח את אופייה היהודי של מדינתנו לדורות. השילוב הזה של זכות הלאום וזכויות הפרט, השילוב הזה הוא המשמעות של המילים מדינה יהודית ודמוקרטית, וז'בוטינסקי ללא ספק האמין בעיקרון הזה, קידש אותו, נלחם עבורו, ואנחנו ממשיכים אותו. ידידיי, בתחילת השבוע קיימנו ישיבת ממשלה מיוחדת בהשתתפות ראשי מכון ז'בוטינסקי, ושמחתי לשמוע מהם על הפעילות הענפה לשימור מורשתו של ז'בוטינסקי בתמיכת ממשלת ישראל, בניסיון להנחילה לציבור הרחב. מדובר בהקמת מרכז מבקרים חדש בבית ז'בוטינסקי בתל אביב, בהנגשת תכנים עשירים באתר האינטרנט של המכון,
ובפרסום כתבי ז'בוטינסקי במהדורה מחודשת. העברית הנפלאה שלו משתקפת בכל שורה ושורה, באגרותיו, במאמריו, בתרגומיו ליצירות המופת של האנושות. במלאת 78 שנים להסתלקות ז'בוטינסקי, בשורת הכוח ובשורת הרוח שלו, הבשורה הזו רעננה כבימים ראשונים. תורתו חיה כי אמת היא, האור שבוקע ממנה רק הולך ומתעצם. יהי זכרו של זאב ז'בוטינסקי נצור בליבנו עד עולם. המשמר יעבור לדום, משמר אדום, המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח.